שלום, ערב טוב, חג שמח לכם באצטדיון בנתניה. זהו המעמד, גמר גביע הטוטו, מכבי חיפה, מכבי תל אביב. השתחררות יפה שם על הקו, זו ההזדמנות של מכבי חיפה עם כדור הרוחב. משפטי מצליח להדוף, פטאצ'י יחד עם קניקובסקי יוציאו עכשיו את מכבי תל אביב. זהו דור תורג'מן מן העבר השני. איוף, כדור לא טוב, פטאצ'י ינסה להגיע, סק מקדים אותו. חמד, איכשהו זה מגיע לג'אבר, והנה מכבי חיפה יוצאת קדימה. עכשיו טענות לעבירה מוקדמת על בינתיים. מכבי חיפה דוהרת קדימה, זהו חזיזה מול נחמיאס. הנה פתיחת הרגליים וסבא! איזה גול! איזה מהלך! מכבי חיפה עולה ליתרון אחרי 11 דקות. ריקוד מדהים של חזיזה. האם הייתה כאן עבירה על קניקובסקי? היד? תראה את היד. והשאר מתבטל, נפסל. חזיזה עם הבישול. בינתיים הבעיטה ברגל שמאל, כיוף עודף. פטאצ'י הוא זה שבועט. קרן מכבי תל אביב. סבא, כדור מעולה עכשיו, סף, מחזיר לסבא, שמניף החוצה. הלך יפה של מכבי חיפה. מכבי חיפה טובה יותר. פטאצ'י מקבל עכשיו בצד שמאל, פטאצ'י בתוך הרחבה, נבלם אצל סק. ששולח כדור ארוך מצידו לדין דוד. מול סטויץ', דין דוד, בועט הפנימה! זה גול ענק של חלוץ דין דוד. ההשתלטות והסיומת, עבדולאי זק עם כדור לאורך כל המגרש, ודין דוד מעלה את מכבי חיפה ליתרון. הפעם השער הזה חוקי למהדרין. אי אפשר לפסול את זה, אין שום סיבה לפסול את זה, אבל הכדור שסק נתן לו מדהים. שים לו לכדור שהוא מקבל. תראה, זה כדור על 60 מטר. בום, משתלט. תראה, אחד על אחד, היה ברור שהוא יקבור על נחמיאס. איזה גול. עד עתה, ההיערכות של מכבי חיפה אל מול המצבים הנייחים של מכבי תל אביב מצוינת. עד עתה, אבל עכשיו תראו את דור פרץ. רוצה את תורג'מן שנופל. זה פנדל. אין שריקה, אין תגובה. מצידו של שניר לוי. זה פנדל. היה קרוב, ואמר להמשיך. אנחנו נבחן ונשפוט. דור פרץ העביר את המסירה, ודור... לא זה, לא זה. זה, הוא מנע ממנו. תראו עוד פעם, תסתכל, הוא הולך מבעוד, כן ישראל, מהרגל לחול. עכשיו קני סייף, עובר פעם אחת, סייף בועט אל הידיים. תראה, 3 שחקנים פנויים, והוא בועט לשער, במקום לתת את הכדור במסירה, שמאלה. ג'אבר. הוא הולך שמאלה לחזיזה. נכנס לרחבה חזיזה, נופל. מול העיניים של שניר לוי. גם כאן אומר להמשיך. ופטאצ'י סוחט לעבירה. לא אדום בטוח. אני לא חושב שזה אדום, זה צהוב. הוא קרא לו... זה פנדל, אין פה שאלה. לא קורא לו לאדום, קורא לו לפנדל. אולי לפנדל גם. פטאצ'י דורך, זה יהיה כדור עונשין מ-11 מטר לזכותה של מכבי חיפה. שניר לוי מסמן על הנקודה הלבנה. אין פה שאלה, אין מחלוקת. פטאצ'י רואה צהוב. סבא כבש צמד בחצי הגמר, כבש גם היום אחד שנפסל, ועכשיו לעמוד! דיה סבא מחמיץ! מכבי תל אביב נשארת במשחק, וזה הפספוס הגדול של סבא. משפטי לצד אחד וסבא לעמוד. קניקובסקי יש לו שטח, קניקובסקי מניף את הרגל גבוה. איתן אזולאי ייכנס עוד מעט במכבי חיפה, אבל עכשיו זהו פטאצ'י בתוך הרחבה. פטאצ'י
משאיר לקניקובסקי, שוב פטאצ'י, בועט, איזה גול! פטאצ'י מחזיר את מכבי תל אביב למשחק, 1-1 בגמר גביע הטוטו. ביצוע מכבי חיפה הפסיקה לשחק במחצית השנייה, היא לא במשחק בכלל, לא דומה למה שהיה במחצית הראשונה. מכבי הייתה בשליטה מוחלטת במחצית השנייה, והיא זוכה בשער השוויון. קניקובסקי ופטאצ'י מסדרים כאן שוויון. ביצוע גדול של פטאצ'י שמקבל מקניקובסקי, משתלט, משתחרר, בום! קניקובסקי, כדור טוב לפרץ, פרץ! מהפך! תוך 3 דקות מכבי תל אביב הופכת! ומי אם לא? פרץ! האיש, הדוקטור למהפכים, עשה את זה בשבת מול מכבי פתח תקווה, עושה את זה גם היום. מחצית ראשונה בשליטה מוחלטת של מכבי חיפה, מחצית שנייה רק קבוצה אחת על המגרש, עוד כדור עולה, קיוף לוקח פה שער. נזכיר אבל שסבא החמיץ פנדל ב-1-0, יחזקאל באגף שמאל, ועכשיו יחזקאל נשלח קדימה, דור תורג'מן במרכז, גם רביבו מצטרף, הנה רביבו מקבל, ועכשיו הרוחב ודור פרץ! ההצגה של מכבי תל אביב! דור פרץ משלים צמד! כמה אופי מגלה כאן מכבי תל אביב אל מול ההתרסקות הזו של מכבי חיפה. התרסקות. איזו קלות, איזו רחוק. אבל כל המהלך היה מהלך יפהפה. זה היה מהלך של כדורגל. רביבו ויחזקאל. זה היה מהלך של בית ספר לכדורגל.